הזוהר הקדוש, דף היום, שיעור למתחילים. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים בפרשת ויצא, מ' ג', מ' ד', מ' ה'. מאחר ולמדנו את חלום יעקב, ובחלום מתגלים מראות שהאדם אינו רואה באופן רגיל, מה הזוהר מספר לנו על חלום של רבי חייא? רבי חייא ורבי חזקיה היו יושבים תחת האילנות של שדה אונו. ונמנם רבי חייא. ובחלומו ראה את אליהו, והיה שיחה בין רבי חייא לאליהו. ואת השיחה הזו רוצה להביא לנו הזוהר, כדי להסביר לנו מהשיחה הזאת את דרך חיינו. מי זה רבי חייא? הרי הזוהר הקדוש, כמו שאומר לנו בעל הסולם, מלמד אותנו שכל השמות וכל המקומות, הם באים לגלות לנו סוג של מדרגות. מי זה רבי חייא? המקום שבו מתקיימים החיים, זה מדרגת היסוד, הברית. רבי חייא מגלה לנו את בחינת הברית, שמשם באים החיים. כמו מדרגת יוסף. שנקרא חי העולמים. ומי זה רבי חזקיה? רבי חזקיה אמר לנו מלשון חזק, מדרגת הגבורה שנקראת חוזק. מדרגת הגבורה היא גם גימטריה ג' פעמים אב. אב זה אור החוכמה. כשבא אור חוכמה גדול מלמעלה, אז הוא בא להאיר את הרצון החזק. כדי לתת חיות. כי אם הם הולכים יחד, אז יש עירוב. שמצד אחד רצון לחיים, מצד שני, על פי רבי חזקיה, היחד הזה אומר חיים של גדלות. ולכן, הוא בא ופוגש את אליהו בחלום, ואליהו זה גימטריה בן. מה זה בן? בן, מצד אחד גימטריה הכלב או גימטריה הבהמה. מצד שני, זה מבשר הגאולה. גאולה, גימטריה האדם. אז מה הבן מגלה לנו? הוא אומר, כשאני יכול לגלות את הבן, שזה החומר גלם שלי, שזה הצד הנקבה, אבל שהיא תמונה במקום מקולקל. אם אני מגלה אותה ומביא אותה לצד האדם שבי, שזה עולם התיקון, צד האדם, זה עולם הצילות, ואני מביא את הבן הזה לעולם הצילות, הנקבה, למפגש עם הזכר, אז היחד הזה יכול לתת לשלמות. אז מה אליהו? אליהו אומר, בוא אני רוצה להראות לך את שני הדברים, אומר לרבי חייא. מצד אחד אני רוצה להראות לך את ירושלים חרבה, מצד שני אני רוצה להראות לך גם איך מתקנים אותה. אני רוצה להראות לך את צד אליהו מצד הבן, מצד הקלקול, מצד הכלב, מצד הבהמה. מצד שני אני רוצה להראות לך גם מצד האדם, איך אתה מביא את הקלקול הזה לצד האדם. איך עושים זה? אומר, תראה, ירושלים... העיר ירושלים היא הבסיס, היא האני של האנושות כולה, של כל הקיום. זה נקרא מלכות. המלכות הזאת היא או שתביא אותה לצד האדם, או שהיא תחרב. מה זה עולם החורבן? עולם הבן. בן, בית נון. שזה גימטרי אליהו. לכאורה אליהו או חורבן או ברית. אומר לו רבי חייא, אתה יודע שאני בא לכל ברית. מה זאת אומרת שאני בא לכל ברית? שיש מצידי ברית שאת כל צד אליהו מביאים לצד האדם. לכן הברית מבשרת את הגאולה. הברית מבשרת את האהבה. הברית היא זו שיכולה לתת את הכוח לבוא למקום הזה, שתבוא מירושלים חרבה לירושלים בנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו. איך לעשות זה? אומר, צריך קו אמצעי. מה זה קו אמצעי? כשיש לך שלמות מצד זה שאתה הולך איתו רבי חזקיה, הכוח הגדול הזה של השלמת כלים, של אתה מרגיש שאתה גדול, שאתה חזק, מכל החוזק הזה זה רק חומר גלם. האם זה יבוא בשילוב התורה או לא יבוא בשילוב התורה? אם זה יבוא בשילוב התורה, וזה נקרא קו אמצעי התורה, זאת אומרת שאתה רוצה קשר עם השם, שזה אומר תורה,
אז הברית הזאת היא תעמוד, והגדלות הזאת תעמוד לכך שירושלים תאיר לכל העולם. אבל אם לא חס ושלום, יהיה חורבן. אומר, בזה זה תלוי. לא בטנקים, לא במטוסים, לא בקיום מדינת ישראל, אלא במה זה תלוי? בלומדי התורה. עד כדי כך שאומר, כל זמן שהתורה נמצאת בה, היא עומדת. אומר בעוד פיוו, ועל כן כל זמן שהחכמים לא רק עוסקים בתורה, אלא שמחים בעסק התורה, לא יוכל להם סם. סם הכוונה עשית רחה. כי כתוב, הכל כל יעקב, והידיים ידי סם, הכל ינצח. אז איך עושים את זה? אדם צריך להתעורר מכך שהחיצוניות קובעת. צריך להתעורר מכך שהחומר קובע. האם צריך צבא או לא צריך צבא? האם צריך מדינה או לא צריך מדינה? התשובה היא בוודאי שצריך. למה? הרי אתה אומר לי שרק הצורה של הקשר עם השם, ורק תלמידי חכמים הם שמחזיקים הכל. ועוד מביא לנו פסוק בתהילים הזוהר הקדוש, אם השם לא ישמור, עיר שב שקט שומר. אם השם שומר עיר, בשביל מה אני צריך שומר בכלל? אם אני שם ללמד תורה, בשביל מה צריך בכלל צבא? בשביל מה צריך מדינה? הכל יהיה טוב, לכאורה. אומר לו, אתה צריך שומר. אתה צריך מדינה, אתה צריך צבא, כי צריך שומר. בשביל מה אני צריך שומר? אומר השומר, או כל פעולה חיצונית שאתה עושה, היא באה, כדי שאתה תוכל לגלות את הצורה. כי החומר מגלה את הצורה. למה אני לא רואה את העיגול באוויר עד שאני עושה ככה? כי אני צריך חומר שיגלה לי את הצורה. ולכן הפעולות החיצוניות הן באות לגלות צורה. עכשיו אני צריך לשאול את עצמי, אני צריך את הפעולה החיצונית? צריך. כי כל תפיסת הצורה שלי היא מהחוץ לפנים, מהחומר לצורה. אז אם אני צריך את החומר לגלות את הצורה, אני צריך לשאול את עצמי איזה צורה אני רוצה לגלות. האם צורה של חילוניות, צורה של ריחוק מהשם? הפוך. כל הצורה באה לגלות את התלמידי החכמים. תלמידי החכמים האלה לא יכולים להיות בלי המדינה. אבל לא יכול להיות שהמדינה באה כדי להסיר את תלמידי החכמים. חייב את השילוב של שני הדברים. ולזה צריך לשאוף כל הזמן. להגיד, אני חייב את המדינה, אני אדאג לה, אני אלך איתה לצבא, אבל אני אלחם מלחמת חורמה שהחומר גלם הזה שנקרא מדינה הוא יהיה בשביל שנוכל להיות קשורים להשם. אבל אם אני חושב שקיום המדינה זה כבר התוצאה, זה כבר המוצר, אני טועה. זה לא המוצר. המדינה זה חומר גלם. המעשה שלי זה חומר גלם. חומר גלם כדי לייצר קשר עם השם, שהקשר עם השם הוא קשר, קשר של אבא. הקשר הראשוני עם השם הוא קשר של קיום, וזה כולנו מסכימים, כולנו רוצים להתקיים כיהודים. לכן יש לנו כבר דבר משותף עם כולם, לקיום. עכשיו בוא נלך הלאה, בוא נלך לשכלול. כי אליהו בא לרבי חייא בחלום ואומר לו, צריך שכלול. כי אי אפשר להישאר בקיום, לא באנו רק להתקיים. באנו להגיע לאהבה, ולהגיע לאהבה צריך שכלול. איך עושים זה? צריכים על ידי שיח. הכל, כל יעקב. יעקב משתמש בכל. הוא לא משתמש בידיים, משתמש בכל. אם אין ברירה ובאים כנגדך בידיים, נלך בידיים. אבל הכל, כל יעקב. אגב, לא רק כלפי היהודים, אלא כלפי כל העולם. ולכן צריך להשתמש במדינת ישראל כצורה לא רק הבלועה בתוך החומר, לא רק בשבילנו, אלא כצורה היוצאת מתוך עם ישראל לכל אומות העולם. וזו התקומה האמיתית של ירושלים, שהיא לא באה בשביל עם ישראל, היא באה לתת אפשרות לעם ישראל לשמש לעולם כולו להיות אור לגויים. בעזרת השם, היום הזה של יום העצמאות ישמש לנו כאיזושהי תובנה, כאיזושהי שמחה מצד אחד, שיש לנו את החומר גלם, אבל מצד שני,
שיהווה בשבילנו אתגר גדול, להשתמש בחומר גלם הזה, להגדיל את פנימיות התורה, ולהיות בעזרת השם, באחדות בעם ישראל, ואור לעולם כולו, לכל גויי הארץ. עד כאן היום, תודה רבה.